אני לא מזמן צפיתי בשיחה בין גדי טאוב לעירית לינור, והם שם דיברו על הדבר הזה שמאוד נפוץ, שאנשים בתל אביב עלולים להיות שוודים דוברי עברית. אני חושב שאחד העם מראה שזה בלתי אפשרי. אם אתה כבר דובר עברית, אתה כבר לא שוודי. האדם לא יישאר מנותק מעם ישראל, כל עוד הוא דובר עברית. נכון, נכון. כי עברית אף פעם לא איזושהי שפה שלא יהיה לה קשר ללאום היהודי. שלום, והיום אנחנו ממשיכים את השיחה עם פרופסור אפרים פודוקסיק על ההגות של אחד העם, ואנחנו נתמקד ברלוונטיות שלה לימינו. ולפני שנעשה את אחד העם דווקא, אנחנו נסגור איזשהו זנב מהשיחה הקודמת לגבי קלאוזנר. יש מאמר שהוא כותב בשילוח, שנקרא העברי הצעיר, ומצאנו את הטקסט במהלך ההפסקה, ואנחנו היינו רוצים לדון בו, בעצם פרוגרמה התרבותית של קלאוזנר לעברי החדש, או לדור הצעיר של, אנחנו מדברים על תחילת המאה ה-20. שלום פרופסור. שלום לך. אז אני אקריא את הפסקה הזאת, פסקה שנמצאת בעמוד 405, בכתב העת השילוח, זה מין איגוד של כתבים. אין לגזול מן העברי הצעיר את פרחי האגדה הדתית, אבל אין לגזול ממנו אף את פרחי החיים הדתיים. תחייה היא חזרה אל הטוב שבישן, ובדת הישנה שלנו יש הרבה מנהגים נעים. איני יודע אם יעלה בידי מי שיהיה להחיות מצוות מעשיות מעין תפילין, ציצית, מזוזה, אבל ראוי לאפשר ולהחיות את סעודת ליל השבת עם ההדרת השלווה שבה, את הסדר בפסח עם חגיגיותו הנעימה, את האתרוג והלולב וההושענא בסוכות, את הירקות בשבועות, את תקיעת השופר בראש השנה, את תפילת הנעילה הנשגבה והקדושה ביום הכיפורים, ובייחוד ראוי ואפשר להחיות את חצאי המועדים, כחנוכה, פורים, חול המועד של פסח וסוכות, ל"ג בעומר, 15 בשבט ו15 באב. כל הימים האלה, מפני שלא חלה עליהם קדושה יתרה והותרה בהם העבודה, הגיעו לידי אתרופיה דתית, אם אפשר לומר כך. אוקיי, אז אני חושב שמה שהקראת זה מאוד משקף את הקשר חילוני של היום עם זהות מסורתנית. כאילו הזהות החילונית דהיום. זה בדיוק הפרוגרמה, אז לא בכך הוא זה שאחראי לזה, אולי זה היה דווקא מאוד טבעי, דווקא שהדברים האלה התפתחו ככה, אבל ככה אנחנו רואים באמת את החשיבות של סדר פסח, את סעודות השבת, גם את התפילה ביום כיפור, גם את החשיבות של חצאי מועדים, בדיוק מהסיבה שהוא נוקב, זאת אומרת זה לא דורש איזושהי התנזרות מכל מיני מלאכות, אז יש חשיבות לט"ו בשבט, נכון, פורים, אז חנוכה. החגים של הגן אפשר להגיד. כן, משהו כזה. אז כאן, אז הוא יצא כנראה משהו שתפס. אני לא בטוח שזו בדיוק הייתה פרוגרמה של אחד העם, אבל שוב, אחד העם בן אדם שאומנם אמר בצורה מאוד גלויה וקפדנית מה שהוא חשב, אבל הוא גם היה בן אדם מאוד מסוגר ומאוד בוא נאמר, עם מעט מאוד הערכה לרוב האנשים האחרים. טוב, כנראה גם פחות הקטע גם התרבותי חברתי הזה, יותר איש ספר במלוא מובן המילה. שוב, הוא גם איש עסקים, לא כאיש ספר, וגם הוא איש עשייה, פשוט הוא בן אדם מרוחק באופיו, בן אדם מרוחק ופסימי, שלא מוצא כל כך הרבה תענוג ביתר חברתיות. בלשיר חד גדיה. מעדיף מתרחק בני אדם, היו לו כמה חברים מאוד קרובים, דרך אגב, אחד מהם זה שמעון דובנוב, ההיסטוריון היהודי הגדול, שהיה להם הרבה במשותף, הם שניהם גרו באודסה, אבל שניהם לא הסכימו אחד עם זה, כי אחד היה ציוני, אחד העם, ואחד, כמו דובנוב, היה אנטי ציוני, הוא היה אוטונומיסט. ולמרות שהיום החברים טובים, הם מצאו לנכון כל הזמן להסביר במאמרים שלהם עד כמה שהם לא מסכימים זה עם זה, וזו דרך ארץ של אינטלקטואלים, דרך של אינטלקטואלים להסביר למה הם לחלוטין לא סובלים את הדעה של אחד של השני, ולא להחניף כמובן. אז בוא נדבר על ההגות של אחד העם ממש, לא קלאוזנר ולא זה, לימינו, זאת אומרת, מעבר לסקרנות האינטלקטואלית לקרוא את אחד העם, מה אפשר להפיק מזה
אוקיי, אז בוא נגיד מה כדאי לא להפיק, אם כי אנשים הפיקו ואפשר להפיק את זה. עכשיו, אחד השימושים באחד העם זה כל אלה שמבקשים איזשהו סוג של מין מחויבות ציונית שלא דורשת ריבונות. זאת אומרת, אנשים שאומרים אולי לא צריך מדינה יהודית. אבל הם לא רוצים לומר שאנחנו לגמרי לא ציונים, ולכן לא, הם אומרים אנחנו ציונים רוחניים כמו אחד העם. זה כל מיני אנשי שמאל רדיקלי שמנסים לסרטט את הגניאולוגיה שלהם מאחד העם והלאה, דרך ברית שלום. נניח שאחד העם השפיע אנשי ברית שלום, ואנשי ברית שלום לא חשבו שצריך מדינה יהודית, צריך מדינה דו-לאומית, ולכן כשאנחנו גם חושבים שאפשר לוותר על מדינה יהודית, בסופו של דבר אנחנו פועלים לפי חזון של אחד העם. עכשיו, יש הרבה מאוד עיוות בתפיסה הזאת, למרות שכמובן אין לנו מונופול לקבוע לאנשים איך הם מסרטטים לעצמם את הגניאולוגיות האינטלקטואליות שלהם. אבל למשל אם אנחנו ניקח מישהו כמו מרטין בובר, מרטין בובר, שדרך אגב, הוא היה פעיל בתנועה הציונית ממש מראשיתה, וכאדם צעיר הגיע לעמדות מאוד בחירות בעמדה הציונית, הוא התחיל עוד בחייו של הרצל לערוך את העיתון הציוני די ולט, שזה לא, זה לא עניין של מה בכך, והוא היה אחד מפעילים מאוד מאוד בולטים באותה סיעה דמוקרטית, שהיו מתנגדיו של הרצל, כידוע הוא כל הזמן, כאילו בשנת 2030-40, הוא ניסה כל הזמן לשים מקלות בעניין של המפעל של הציונות המדינית, אבל לא צריך מדינה יהודית. אז הוא ראה את עצמו כסוג של ממשיך דרכו של אחד העם. אבל מצד שני, האתוס הפנימי של מרטין בובר היה הפוך. אחד העם היה איש של קדמה, של רציונליות, הוא הבין בהיסטוריה שנה קדימה. בובר היה מיסטיקן, שחיפש כל מיני השראות רוחניות רליגיוזיות בכל מיני פרקים מהעבר היהודי, בין אם זה עבר יהודי חסידי, או אם זה עבר של תקופת השופטים. הרי אנחנו גם היום מכירים טיפוס כזה של שמאל רדיקלי, שמשתעשע עם רליגיוזיות ורוחניות. נכון? זה טיפוס שאתה מכיר או לא? לא כל כך הרבה. אבל יש כאלה. אז בובר מאוד יתאים להם. אז עכשיו הם בונים שוב את הגניאולוגיה הזאת מאחד העם, ואת אוקיי, זה גניאולוגיה מעניינת, אבל זה לא אחד העם. ולמה? כי לאחד העם, שוב, ההתנגדות שלו פרויקט המדיני לא הייתה התנגדות עקרונית שכביכול לא צריך שיהודי לא מסוגל לקיים מדינה. למרות שכן, הוא כן העניק איזשהו ערך לזה שיהודי דווקא יש לו רתיעה מכוח והלימוד, זה חשוב מאוד לאחד העם. אבל שוב, אני חושב שההתנגדות שלו לציונות המדינית הייתה שמחור זה כאילו ציונות המדינית דחקה את הקץ. היא ניסתה לעשות משהו שלא יעבוד, כך חשב אחד העם, וברגע שאנשים יבינו, ברגע שהתהליך הזה יקרוס, כמו שכמעט קרסה תנועת חובבי ציון בתחילת שנות 90 של מאה ה-19, אז תבוא הרזבה, זה יהרוג את החזון הציוני. הוא חושב שצריך לעשות את הדברים בצורה מחושבת והדרגתית, אבל לא חושב שהייתה לו באיזשהו אופן התנגדות עקרונית לכך שאותו מרכז רוחני בארץ ישראל בסופו של דבר, כאשר הוא ילבש עור וגידים, וכאשר תתפתח בדרגה גם ההתיישבות היהודית וגם השפה העברית, גם באופן טבעי תצמח מכאן איזושהי חברה בדרגה כזאת או אחרת של ריבונות. אז יש לנו הקו האחד העם הזה הרדיקלי. הקו השני, שיש אנשים שטוענים, ובמידה רבה בצדק, אני חושב שמשה ברן שהיה אצלך נמנע עם אותם האנשים, זו תפיסה שבעצם מאשימה את אחד העם בחטאי מפא"י. והטענה כאן כזאת, שלאחד העם הייתה תפיסה תרבותית אליטיסטית,
והוא רצה כאן להביא אנשים שמתאימים לפרויקט של עם סגולה, ומי שבעצם הפכו את זה למודוס אופרנטי שלהם, זה אנשים כמו ויצמן וכמו אנשי מפא"י, שלמרות שוויצמן לא היה סוציאליסט, הוא היה מוכן לזרום. כן. עלייה בעצם סלקטיבית. כן, עלייה סלקטיבית. עכשיו, אנחנו הרי יודעים שכל עלייה התיישבותית של העלייה השנייה השלישית הייתה עלייה סלקטיבית, הייתה מבוססת על הכשרה, אתוס של הכשרה, במיוחד העלייה השלישית. אני לא יודע כמה אנשים היום מכירים בכלל את המושג הכשרה. אז אני רגע אגיד ככה בכותרת, הכשרה בעצם אומר שאתה הולך ומכשיר את עצמך לקראת העלייה, באיזה חווה חקלאית, בחיי קומונה כאלה ואחרים, בחול כמובן כל הדבר הזה קורה, והתהליך הזה הוא כמו סוג של גיבוש צבאי, זאת אומרת, בסוף הוא ממיין, ויש אנשים שמתאימים לעלייה, ויש אנשים שלא מתאימים לעלייה. ואז עולים כקומונה ומתיישבים כקומונה בארץ ישראל באופן קולקטיבי. זה אגב, התחיל עוד לפני העלייה השנייה, כי את מנחם אוסישקין לא קיבלו בבילו, הוא רצה לעלות, כשהיה צעיר, ב-1981, הוא רצה לעלות לארץ ישראל, לא הכניסו אותו לקבוצה, למה פסלו אותו? כי הוא החזיק בתפיסות מלוכניות, הוא אמר, בואו נסתדר המלוכה הרוסית הקיסרית שיש עכשיו, והם היו מין דמוקרטים רפובליקנים, אז זאת אומרת, הם פשוט, מבחינה פוליטית הוא לא התאים להם, הם פסלו אותו. וכך הוא הפך בעצם לפעיל של חובבי ציון בגלות, וגם פעיל ציוני, אבל הוא התכוון כי שצריך לעלות לארץ ישראל. אז אם את אוסישקין הם פסלו, אז הם יכלו לפסול כל אחד. אז זה אופייה של העלייה השנייה והעלייה השלישית, וזה גם אופיים של תרבות הנוער הסלקטיביות, למשל השומר הצעיר, זה גם סיפור של העלייה השלישית, והשומר הצעיר דרך אגב לא התחיל כתנועה סוציאליסטית, או לא התחיל כתנועה מרקסיסטית, היו שם השפעות מאוד חזקות של תנועות הנוער הרומנטיות הגרמניות, אבל העניין הזה עדיין שאנחנו יוצרים כאן איזשהו סוג של קבוצה חדשה, אבל במובן מסוים, לא היינו אומרים אמונית, אבל יש לה איזשהו אתוס אמוני מיוחד, יש לה איזשהו חצר חסידית. בסופו של דבר, מה זה קיבוץ? זה חצר חסידית בעידן המודרני. אבל מי אדמו"ר? כל פעם מחליפים אדמו"ר. מזכיר קיבוץ, זה לא זה דמות רוחנית. כן, אבל לא, אבל... וגם הוא מוחלף כל הזמן. לתנועה הזאת יש אדמו"ר, יש טבנקין וחזן ויערי. כן, אז... וברל היה אדמו"ר ודאי. ויש לא מעט... השפעות של חסידות על תנועות הנוער ההכשרתיות האלה, למשל גם, יש גם לפעמים קשר ישיר כמו הפועל המזרחי, שצומח בפולין, ויש שם גם השפעות של תפיסות החסידיות, אז זאת אומרת, הדברים האלה, אבל מה שחשוב, למרות שחסידות, כמובן שהחסידות היא כשנולדת, היא אנטי-אליטיסטית במובן מסוים, אבל כל דבר שנולד אנטי-אליטיסטי, בסופו של דבר נראה סופר-אליטיסטי, או סופר-סלקטיבי במובן מסוים. היום חצרות, הרבה חצרות של חסידים, סלקטיבי בסופו של דבר, הם כתות, מתנהגות כמו כתות. אז ההאשמה כאן היא שבעצם, אוקיי, אנשי שוב בתקופה של עלייה שנייה שלישית, וזה בעצם האנשים שהשתלטו על הסתדרות הציונית. מפא"י. ואחר כך זה, אבל זה לא רק מפא"י, כי הם היו, שוב, בעצם זה לא רק מפא"י. קואליציית מפא"י, מפא"י והשותפות שלה, מפ"ם ואחדות העבודה והשומר הצעיר וכל החבר'ה האלה. אז הם האוונגרד התרבותי, הם יודעים מה נכון לעם היהודי, אצלם האמת, והם יוצרים כאן מין קהילות מופת, אגב, ולכן יש פחות עניין בדמוקרטיה, בוא נאמר, פורמלית. עכשיו, אתה מכיר בעצם את הסיפור הזה, מדוע בכינוס של הסתדרות הציונית 17 ב-1931 לא קיבלו את ההחלטה של להכריז על הקמת מדינה כיעד? לא. אוקיי, עכשיו, מה קרה שם? הרי עד 33 אין רוב לסוציאליסטים בהסתדרות הציונית. הסתדרות הציונית זה תנועה בורגנית, פחות או יותר. אז נוצרה שם קואליציה של רוויזיוניסטים, ציונים כלליים והמזרחי. והיה להם רוב, שהם כולם היו מסכימים שצריך גם, כאילו זה טבעי מאוד, שירשמו במצע של ההסתדרות הציונית שאנחנו רוצים מדינה.
וז'בוטינסקי כמובן דחף להחלטה הזאת. ובמהלך הדיונים, הציונים הכלליים והמזרחי ירדו מהעניין הזה. כאילו, הם אמרו, אנחנו לא... למה? כי באמצע הדיונים הגיע מברק מההגנה, ואמרו, יש סכנה ביטחונית, אם תקבלו את ההחלטה הזאת, יהיו התפרעויות. מזכיר מאוד את ימינו. זה מדהים עד כמה זה אותן שיטות. אם נכריז על ריבונות, נגיד בבקעה, אז הערבים יתפרעו. כן, אבל עצם זה שפתאום כוחות הביטחון כבר אז, בעצם על ידי כל מיני מין... מידע מסווג. כן, מסוגלים בעצם להטות את החלטות הפוליטיות, אז זה כבר, כאילו, אז מה שאנחנו לא מסורתיים. אבל אני כן אתן לזה רקע קטן, כי בעצם בסופו של דבר, כמורה להיסטוריה, מה שצריך ללמד זה את תוכנית בזל. תוכנית בזל זה הציונות שואפת להקמת בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל, על פי משפט הכלל. עכשיו, לא כתוב שם את המילה מדינה. כתוב שם בית לאומי, ואז השאלה היא מה זה... אבל היו סיבות טובות, למה אז, ב-1997 לא אמר מדינה. סיבות דיפלומטיות טובות. בהחלט. לא, ואז באים ואומרים, בעצם המטרה של הציונות, ככה המורה בא ואומר, בעצם זה מדינה. אבל בעצם זה לא מדינה, עד תוכנית בילטמור, עד הכינוס בבילטמור ב-1944, נגמר לי 2. כמעט בטוח, כן. אל תיתן לי לבלבל. לא, אני גם לא, כאילו, אצלי בראש זה 2. בכל אופן, בין אם זה 2 או 4, במלחמת העולם השנייה, סוף סוף התנועה הציונית מכריזה, אחרי שיהדות אירופה פחות או יותר נרצחת, או כולה או חלקה, על רצונה להקים מדינה. אז מה קורה? למה בעצם זה לא קורה ב-30 ומשהו, וכן קורה בבילטמור? עכשיו, אני, בוא אומר, לא היסטוריון של התקופה הזאת, אני לא ארצה לתת פרשנויות שהן סתם היו פרשנויות ספקולטיביות. רק שאני רוצה לומר בוא אומר כך, היו יכול להיות סיבות טובות, סיבות דיפלומטיות, יכול להיות שאנשים האלה חשבו שזה באמת יביא נזק. בסופו של דבר, אתה כדיפלומט או כמדינה צריך להכריע בין האופציות. יש טענות כלפיהן, שזה מהרבה בחינות גם הושפע מהתפיסה הזאת, שבסופו של דבר יישוב צריך להיות יישוב סלקטיבי, ואתה לא יכול סתם להכניס כל אחד שרוצה לבוא. כך או אחר, אז אני לא יכול להכריע מבחינה מה היסטורית, איזה פשוט נכונה מבחינת היסטורית, מה שאני כן יכול לומר זה שבעצם כשמאשימים את התפיסה האליטיסטית הזאת, אז יש אנשים שאומרים, זה עוד הולך מימיו של... בעצם זו מורשת אחד העם. כן. עכשיו, כאן אני לא בטוח ששוב נכון להאשים את אחד העם דווקא בהקשר הזה, מכיוון שבסופו של דבר, התפיסות שלו היו רלוונטיות לסוף מאה ה-19, והיו מענה לבעיה שהתנועה הציונית הצעירה נקלעה להן בשנים האלה. מה שהוא רצה לעשות זה להפיח באנשים רוח תקווה. בסופו של דבר, היו הרבה צעירים, כאילו, זה היו אחוז יחסית קטן של האוכלוסייה, אבל כאילו, היה מספיק צעירים שנלבו ואמרו, אוקיי, אנחנו עכשיו ניסע לארץ ישראל, נקים שם חיים חופשיים, ורחוק מכל הפוגרומים האלה, וכל דברים אחרים, וגם רחוק מהשליטה של הרבנים, שאנחנו די מאסנו בה. ואנשים האלה מגיעים לארץ ישראל, והם לא מצליחים, כלכלי, הם לא מצליחים להחזיק פעילות חקלאית. רבים מהם, מכל מיני סיבות, גם כמובן שלציבור היהודי אין הרבה ניסיון בעבודה חקלאית מסיבית, יש גם מקלות שגם השלטונות הרוסים, גם השלטונות הטורקים, גם היישוב הישן, שם להם, זה קשה, ואז זה נכנס לסוג של תחושה של אכזבה, משבר, זאת אומרת, זה, כאילו, מה שיש, אני חושב מה שיש כאן בראשו של האדם, זה, שזה בדיוק משבר, או ציונות תהיה משבר, בדיוק בסגנון של שבתאי צבי. שברגע הוא חושב, זה יקרוס, וברגע שזה יקרוס, אז אנשים כל כך התאכזבו, וזה פשוט, זה יהרוס עוד לעשרות למאות שנים. אז מה הוא מציע? איך הגות יכולה לפתור בעיה טכנית של כישלון כלכלי נחרץ? הגות לא, אבל תכנון מראש, כן יכולה לעשות את זה,
ואז הוא צריך לתת איזה משהו לאנשים האלה, להשקיע בהם את האנרגיות. רגע, לא נורא, אתם גם יכולים להיות עם שבדרך, על פי פיתוח של התרבות העברית. אתם לא צריכים עכשיו לשבת שם, או לשאוף לשם. אם אתם עכשיו מסוגלים, כמון, להוציא את כתב העת של לוח כאן באודסה, אז אולי עדיף כאן. אתם בונים את היסודות של תרבות החדשה, בעוד שאנחנו, בשיקול דעת, בונים את החברה הזאת בארץ ישראל, שברור שלא תהיה רוב של אוכלוסייה, כי הוא חשב שבאמת אין הרבה קרקעות פנויות בארץ ישראל, הקרקעות הכי טובות הן בידי כבר ערבים מאבדים אותן קרקעות, אז כאילו זה לא יכול להתממש בטווח הזמן המיידי. ברור שלא אחד העם וכמעט אף אחד אחר, הוא לא חושב במושגים של שואה קרבה. מה שהוא צריך, מה שהוא רוצה לתת ליהודים, זה דרך להמשיך את חיים בגלות, כל עוד אנחנו לאט לאט בונים את הבניין הזה, כאילו אנחנו שילמנו לקבלן כסף, והוא בונה לנו בית, אנחנו יודעים שנעבור לשם 10 שנים, אבל אנחנו צריכים איכשהו לא לשכוח, לא להתאכזב מהפרויקט הזה, אז בינתיים הוא בונה כאילו מין תוכנית תרבותית, שבו אנחנו בונים עצמנו מפתחים את עצמנו מבחינת הברית, בסופו של דבר לאט לאט אנחנו מטבע הדברים, אנחנו נתכנס לשם, או האנשים שהכי, העניין העברי הכי בוער אצלם, הם התכנסו לשם, בסופו של דבר גם הוא עושה את המהלך הזה, הרי בשנות ה-20 הוא כן עובר לארץ ישראל, ולא רק לארץ ישראל, הוא גם נוטל חלק מאוד פעיל בעיצוב דמותה התרבותית של החברה החדשה. אגב, כאן אפשר לומר שגם צריך לברך גם על אנשים כמו ויצמן, כי ויצמן הוא זה שקובע, כשהוא מגיע עם הוועדה הציונית, עם הבריטים, הוא משכנע להפוך את העברית, בעצם למעשה לשפת היישוב. מוקמת תל אביב, תל אביב מוקמת על עוד אחד מחסידיו של אחד העם, שהוא לא סוציאליסט, מאיר דיזינגוף, שהוא איש של מעמד הביניים. אז הם חושבים על תל אביב במובן של בירת התרבות היהודית. והם צודקים. הם צודקים, אבל עד כמה שזה נראה מאוד מוזר היום, במובן מסוים, שעד כמה תל אביב שהתחילה להתנוון בתקופה של שלטון מפא"י, לא אותה תל אביב שהייתה בשנות ה-20 וה-30. לא מזמן טיילתי במרכז תל אביב, מרכז בין עמק גבירול לחוף, ואתה הולך לפי ברחובות האלה. והשמות של הרחובות האלה, זה לא שמות וולגריים של צמחים, כמו בכל יישוב חילוני או התנחלות, לא משנה, זה צמחים או מוזרים וכל מיני דברים כאלה. זה כל השמות של התרבות היהודית, קודם כל בתקופה של השכלה והתחייה, אבל גם יותר פעמים, זה שמות של רחובות של תל אביב. ואגב, גם התייעצו עם ביאליק, גם התייעצו עם אחד העם אילו שמות לתת. אז יש שם רנק, לא, רנק דווקא בירושלים, יש שם ריינס, יש שם בורגרשוב, פינסקר, יש שם פרישמן, דמות מאוד חשובה בטיפוח תרבות עברית, למרות שהוא בעצמו הוא די הסתייג מהפרויקט עצמו. כן, טוב. אז זה גם סוג של מורשת של החדם. עכשיו, אני אישית חושב שהדרך, כאילו, מה שאנחנו כן יכולים לקבל מהחדם, זה היכולת לחשוב על כך שאתה לא יכול, שהשפה היא לא יכולה אף פעם להיות ניטרלית. שפה היא המדיום, שפה היא כבר התוכן של הדברים. עכשיו, היא לא רק אמצעי להעברת מסר, היא בעצמה חלק גדול מהמסר. נכון. עכשיו, אז כאן כמה דברים. אני לא מזמן צפיתי בשיחה בין גדי טאוב לעירית לינור. והם שם דיברו על הדבר הזה שמאוד נפוץ, שהאנשים בתל אביב עלולים להיות שוודים דוברי עברית.
יש ביטוי, שוודים דוברי עברית. או גויים דוברי עברית, זה הביטוי המקובל. ביטוי המקובל אצל גדי טאוב זה שוודים דוברי עברית. בואו לא ניכנס לכל מיני משוגעים שזה. אבל עכשיו, אז אני חושב שאחד העם מראה שזה בלתי אפשרי. אם אתה כבר דובר עברית, אתה כבר לא שוודי. אם אתה דובר עברית, אתה כבר לא מתבולל. זאת אומרת, אתה לא יכול להיות סתם בן אדם ללא שום קשר ליהדות, וכל עוד אתה דובר עברית, או כן, ללאום. דרך אגב, מי שאמר את זה בצורה הכי חריפה, והכי זה חוקר הקבלה, גרשם שולם, הוא אמר, אלוהים לא ישתוק, בשפה שבה הוא מפר את התורה. אבל עכשיו שוב, בדיוק מכיוון ששולם יש כמו לבובר, יש אותם מטען רליגיוזים, אני רוצה, זה לא אדם. אני רוצה לחלוטין... אתה אומר לא אלוהים לא ישתוק, אלא האדם לא יישאר מנותק מעם ישראל, כל עוד הוא דובר עברית. נכון. כי בוא, אני פעם עשיתי איזושהי שיחה באחת מחנויות ספרים, ואני הבאתי המון דוגמאות, לקחתי את המשוררים הכי תל אביביים כביכול, והכי לא קשורים למסורת היהודית. את נתן זך, את מאיר ויזלטיר, את חזי לסקלי, ועוד כל מיני אנשים, דוד דן. אנשים שחושבים עליהם במושגים שהם לא אנשים ששואבים מרוח או משפה של מסורת, כמו יהודה עמיחי ואחרים. אוקיי, אז לקחתי את זה. וגם הבאתי כמה משוררים צעירים של היום, שיכולים גם אפילו להצביע חדש או משהו כזה. ואני אומר שאי אפשר לכתוב שירה בשפה העברית, בלי שהיא לחלוטין תבואה באותו מאגר של דימויים והמילים, ששייכים לעם ישראל כעם דובר עברית, לאורך מאות ואלפי שנים. פשוט, אתה לא יכול לנתק את זה. העברית היא אף פעם לא איזושהי שפה, שלא יהיה לה קשר ללאום היהודי. ואני חושב שאחד היה מבין את זה מצוין. ולכן, למרות שהארון הספרים שלו בהחלט היה ארון ספרים תורני, כי זה מה שהיה קיים אז. לא היה הרבה. אגב, לא כולם לגמרי הסכימו עם זה. למשל, ברדיצ'בסקי כתב, הוא כותב את זה בשנת 1900, ש100 שנים האחרונות אנחנו יצרנו תרבות עברית, הרבה יותר עשירה מאשר כל המאות שלפני זה. אבל זה לא בדיוק אחד העם מבחינתו, ארון הספרים שלו זה ארון הספרים שקיים, אבל אין לו בעיה שזה יהיה ארון ספרים אחר, שהוא יתפתח. זאת אומרת, אין לו בעיה בעיקרון שבמקום כל מיני טקסטים פילוסופיים של 112, יקראו את עמוס עוז ואלף בית ישוע נניח. שוב, בוא נאמר, אני חושב שהייתה לו הרבה השגות עם האיכות של עמוס עוז, אבל, ויכול להיות עוד 10 שנים יהיו לנו רומאים יותר טובים, אבל בעיקרון זה, אבל הוא ידע שלעברית יש כוח עצום. ואז נשאלת השאלה, נגיד שאני לוקח פה את מתבגר של דוסטויבסקי, יצירת מופת, מתורגמת לעברית, אחד העם מכשיר או לא מכשיר? כן, לא כשהוא מכשיר, הוא אומר את זה בפירוש. הוא אוהב את זה, הוא אוהב ספרות מתורגמת? לא רק זאת, הוא אוהב, לכן המלצתי למאמר חיקוי והתבוללות. הוא אומר, חבל שלא תרגמו את אפלטון, אבל הוא כמובן מתכוון לכל הספרות היוונית, לעברית בתקופה החשמונאית. כי אז זה היה חלק אינטגרלי מהתרבות העברית. חבל שבוא נאמר, זה לא נעשה ונתקענו עם מה שנתקענו. אז בהחלט, אבל זה כך תרבות מתפתחת, בסופו של נניח, כשהעילית התרבותית הגרמנית של מעמד הביניים רוצה ליצור את התרבות הגרמנית לאומית, והיריב שלה והסכנה שלה זה הצרפתים. כן, התרבות של חצרות אריסטוקרטיות, והסף הזה תרבות צרפתית. הם אומרים, אנחנו רוצים משהו גרמני אותנטי. אז מה זה גרמני אותנטי? זה שייקספיר. שייקספיר הופך למודל לתיאטרון הגרמני. רגע, נגיד למי שלא יודע, שייקספיר הוא אנגלי. כן, הוא אנגלי. אבל מבחינת אנשים, כאילו, הם אומרים, אנחנו לא רוצים תיאטרון שייקספיר, ושייקספיר הוא בהחלט חלק אינטגרלי מהתרבות הגרמנית. מזה שאתה קורא את שייקספיר בגרמנית, לא הופך לאנגליה, אתה לחלוטין גרמני. אותו דבר עם שייקספיר קורא בשפה הרוסית.
עכשיו, אחד מהאנשים שתרגם בצפון אפריקה את שייקספיר, לרוסית היה מי שידוע ברוסיה כסופר ומשורר ילדים ומתרגם, שמואל מרשק. אגב, הוא כאילו בא ממשפחה של מרשק, הרב מ-17. בצעירותו היה ציוני דרך אגב, וזה כאילו, אף אחד, כאילו בתקופה הזאת אף אחד לא ידע שהיה לו עבר כזה. והוא באדם שמתרגם לרוסית את שייקספיר, ושייקספיר לחלוטין הופך להיות לחלק אינטגרלי מהתרבות הרוסית, כולל הרבה מאוד מממרות, ממשפטים, שהם חלק מאוצר הספרים הרוסי. עכשיו, דרך אגב, באנגלית, שייקספיר נשמע אחרת מהרוסית. אם אני נניח, כשאני לוקח איזשהו משפט שאני מכיר ברוסית, ואני קורא אותה במקור באנגלית, משייקספיר זה לא אותו דבר, זה לא מצלצל. זאת אומרת, אין שום בעיה לקחת איזשהו טקסט, לתרגם אותו, להפוך אותו לחלק אינטגרלי, מתוך הארון הספרים של התרבות העברית היהודית. האמת היא שאני מכיר את זה מספרות רוסית, לא שאני יודע רוסית, אבל שהתרגומים של לאה גולדברג וגם של צ'רניחובסקי הם פשוט עברית מופת, זה לא כמו התרגומי AI של היום שעוד עושים זוועה, אלא זה באמת תרגום שהוא נותן לך תחושה של בית בערבות רוסיה. נכון, אז זאת אומרת, אלה דברים, כאילו יש דבר כזה כ-cultural appropriation, מה שנקרא. ניחוס תרבותי. כן, משהו שנוצר בהקשר אחר, בתרבות שונה, נשאב על ידי תרבות אחרת. אגב, ככל שהתרבות הזאת יותר בטוחה בעצמה, כך קל לעשות זאת, כי היא לא מפחדת שהיא תאבד משהו מערכה או מזותה על ידי זה שהיא עושה את זה, רק מה שראה את עצמה, היא מביאה את הדברים הקיימים, הכי טובים, כמו שאנחנו מביאים את אייפון. כן? אייפון זה לא חלק אינטגרלי מהזהות הסטיב ג'ובסית, של הלאום הסטיב ג'ובסי. כן, יכול להיות ששם יש לזה משמעות אחרת, אבל אפשר לנתק את האייפון מהלאום הסטיב ג'ובסי, ולהפוך אותו לחלק מהלאום הישראלי, למה לא? אז מה שאנחנו לוקחים בעצם מהשיחה הזאת, או מהשאלה ששאלתי בהתחלה, איך אחד העם רלוונטי לימינו, אז זה בעצם התרבות העברית היא דבר ראשון סוג של תנאי סף מספיק. מספיק, הוא לא הכי ראוי שיש, זאת אומרת עדיין אפשר לבנות על גבי העברית עוד הרבה מאוד מגדלים חשובים, אבל עצם זה שאנחנו מדברים עברית זה כבר משהו שאנחנו יכולים להגיד, גם אם אנחנו לא מקיימים ליל סדר או את השבת או את חג החנוכה, עצם זה מספיק. זה טוב. לכל בן אדם יש כאילו, זה מינימום. כן, זה מינימום. כי הרי אף אחד לא אומר שאנשים לא צריכים לפתח את עצמם במאות דרכים. אחד מהם זה ליל הסדר, למה לא? השאלה היא סביב מה אנחנו מכנסים כקהילה אחת. קהילה לאומית אחת. ובעידן המודרני, העכשווי, אין שום דרך, וזה יהיה הרסני לציונות, אם אנחנו נקבע תכנים יותר מדי קשיחים, כדי לכנס אנשים תחת תכנים האלה. כי זה פשוט, ובוודאי כשזה תכנים שקשורים לאורח חיים שלא מקובל על רוב בני אדם. אבל עברית זה לא עניין טכני, כמו שעברית לינור, כאילו, זה עניין מאוד מהותי. זאת אומרת, זה דבר שמקשר בחוטים מאוד דקים, שאפילו אנחנו לא יכולים לראות אותם מיד, עם ההמשכיות ההיסטורית של העם, ולכן, האנשים, שוב, אני לוקח, נניח סתם, מישהו שמשורר צעיר, רדיקלי, מצביע חדש, הוא כותב עברית מצוינת, מתוך היכרות של תרבות עברית של מאות שנים, גם תקופה, וגם אולי אפילו קבלית ארמית או משהו, זו או משהו כזה, ואתה יודע שהוא קשור לציבור הזה בכל כך הרבה חוטים, שבסופו של דבר, הדעות הפוליטית שלו הן בטלות בשישים לעומת התרומה שהוא נותן להמשך הקיום הלאומי על ידי המפעל התרבותי שלו, ולכן מאוד חשוב לא לזלזל בתרומה של האנשים האלה לתרבות העברית, הם חלק מהסיפור הזה. כן, האמת זה מעניין שבשיחה בין שני סופרים שגם כתבו מחזות והרבה מאוד תסריטים, עירית לנור וגדי טאוב, בעצם יש זלזול בכלי המרכזי שלהם שזה בעצם העברית,
שזה, מסתכלים על זה רק בתור משהו טכני, שהם יוכלו לכתוב את אותם יצירות גם בשפה אחרת, אילו זו הייתה שפתיים שלהם. אני חושב שזה היה קצת נסיבתי, אם היינו מדברים איתם שיחת עומק, אולי הם היו מגיעים, אבל זה פשוט קצת להכניס לאיזשהם אנשים שחיים בטלוויזיה. עכשיו, דרך אגב, אני אולי מתישהו מתכוון לכתוב פוסט הזה, אבל אני חושב שאחת הטעויות שאנשים עושים זה שהם מסתכלים על ישראל הראשונה, מה שנקרא, או אנשים, השמאל מרכז הסטנדרטי בישראל, כאנשים כביכול מנותקים לחלוטין מאיזושהי לאומיות ובעלי איזושהי השקפת עולם או חיים קוסמופוליטיים. אני חושב שזה פשוט לא נכון. תביאו אנשים כאלה לאיזושהי מדינה אחרת ותראו עד כמה אליהם קל להתערות במדינה אחרת. ברור שאולי לא מבחינת הספרים שם, כמו מבחינת הרגלי התנהגות, הם לחלוטין שווים מאותה מסורת. אגב שיש לה כל מיני דברים שאולי כדאי לשנות, ואחד העם היה אולי בעד לשנות, למשל כל העניין הזה של סנטימנטליות בקשר לשבויים, זה דבר שהוא מאוד יהודי, זה לא דבר נוצרי. כן? אז, ואולי כדאי שבמובן הזה, הציבור היה קצת פחות יהודי ממה ש... הוא מאוד מזיק גיאופוליטית. נכון, אבל צריך להבין שאין לזה שום קשר לאיזשהו סוג של התנתקות. הם ככה, כי הם גדלו על הרגלי ודפוסים מנטליים מאוד מושרשים בעם היהודי לדורותיו. זאת אומרת, זה פשוט, אני חושב שזו טעות קונספטואלית, וזה גם עושה מין חיים קלים, כי ברגע שאתה אומר, אוקיי, מישהו שלא מסכים איתי פוליטית, או שלא אכפת לו דרך שאני חושב שצריך להתנהג, שהוא פשוט מנותק באיזושהי מסורת לאומית, אז פתאום הוא מלמד אותם מסורת, והכל בסדר. אבל אם אתה מבין שזה לא העניין הזה, שיש איזושהי דפוסי התנהגות מושרשים, שהם מתוך הניסיון להצטבר של חיים יהודים בגולה במשך מאות שנים. למשל, אני אתן לך דוגמה, עכשיו יש עניין של סוריה, שנכנסנו לסוריה קצת, עוד קצת נגסנו, אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, כי אין לי את הנתונים, אני כאילו היבשים, אז אני לא יכול להחליט מה צריך לעשות, אולי צריך לעשות, אולי צריך להתקדם הלאה, אין לי מושג. אבל אני שמתי לב שברשתות, פתאום הרבה אנשים שם, אנשי הימין מאוד מובהקים, אומרים, אוי, זה מפחיד אותי, מה יקרה? אולי השליט החדש הזה יתעצבן, אנחנו לא צריכים, אולי צריכים לצגת, פתאום הדפוס הרגל הזה של לא להרגיז את פריץ, פתאום בולט לא רק אצל השמאלים, גם אצל ימנים, זאת אומרת, זה לא תמיד עניין כאילו של התנתקות תרבותית, זה דווקא הרבה פעמים עניין של קשר לסוג מסוים של מסורת חיים, שהייתה מאוד מושרשת בעם היהודי. זה הרי לא בכדי שבמשך מאות שנים יהודים לא הצליחו לקיים חיי ריבונות, זאת אומרת, יש משהו יהודי בזה, אז אסור להתעלם מהעניין הזה. כן, ולכן ז'בוטינסקי במאמר המפורסם, קיר הברזל, אומר שיש לו ראש של גוי, לא שיש לו את הראש היהודי האמיתי של אני לא יודע מה. הייתי שמח, אבל באמת לקראת סיום, לנסות לשאול אותך על המנהג הזה, או הנטייה התרבותית הזאת, של באמת חלק נקרא לזה מקפלן, או מישראל הראשונה, לאיים בירידה מהארץ. מה זה הדבר הזה? למה זה קשור? למה זה כל הזמן עולה? הרופאים והאלה, וכולם ירדו, ודרך אגב, גם הרב יוסף אמר, אם אנחנו נרד מהארץ ולא נתגייס. זאת אומרת, זה משהו שאנחנו רואים בכל הציבור היהודי, או לפחות בחלקים גדולים ממנו, את הקטע הזה של הגלות זה אופציה, אנחנו פה על מזוודות. זה דרך של ריבים היסטריים בתוך המשפחה. זה די... זה מצוי באומות אחרות. לא, בוא אומר, אבל במשפחה היהודית זה מאוד... הדציבלים האלה, זה הדבר הכי סטנדרטי זה, זה דוגמה למה ש... למורשת. כן, אז נכון שיש עם זה הרבה... אפשר למתוח על זה ביקורת, אני בטוח שברדיצ'בסקי היה כותב כמה סיפורים נפלאים על הנוגע הזה, אבל אני לא, פשוט לא, עד שאני לא רואה את זה, אני לא מתייחס לברצינות. חוץ מזה, בן אדם שמתנתק ולא אכפת לו, הוא לא צועק, הוא פשוט יוצא. הוא, כאילו, ברגע שאין לך איזשהו סוג של, איזשהו קשר עמוק, אז אתה לא הולך לריב.
אנשים שכבר יש איזשהו ניכור בינם לבין העם שלהם, אז הם לא רבים, אז האנשים האלה פשוט מתבטאים בצורה כזאת. עכשיו, אפשר למתוח הרבה ביקורת על זה, כאילו על דרך ההתבטאות הזאת, והדרך ההתבטאות הזאת בסופו של דבר, היא יכולה להיות מתאימה לחיי קהילה, שאין בדרך הנשק, רוב פעמים, או אין לך איזושהי סמכות, ברגע אתה פועל כך בתוך מדינה ריבונית, ואתה לא מעדכן את ההרגלים שלך, זה עלול להביא לדברים מאוד מסוכנים. אבל דברים המסוכנים האלה לא יהיו איזושהי הגירה. אנחנו הרבה יותר, אני חושב, בסכנה של איזושהי מלחמת אזרחים מאשר הגירה. תפרט על זה, זה חשוב. כי, תשמע, אתה רואה איך אנשים מדברים, אז אנחנו עושים על זה הנחות, כי אנחנו יודעים שיש סוג של ריטוריקת יתר וקולוניות יתר בדרך הזאת, אבל צריך להבין שכאשר יש היגיון לדינמיקה של חיים מדינתיים, מה שאתה יכול, צעקות שאתה יכול לאפשר לך במשפחה, אם אתה מאפשר לך בזירה הציבורית, מישהו, ויש לך מיליון אנשים עלול, לתפוס אותם ברצינות. או, אתה לא מתכוון לזה. עכשיו, הרבה אנשים נניח דיברו לפני, היו כל מיני ביטויים חרפים לפני רצח רבין. והיו כמה אנשים שחשבו, אוקיי, אולי בעצם אנחנו צריכים לפעול לפי מה שנאמר. כאילו, אם נאמר א', אז נאמר ב'. עכשיו, היום, הדרך שבה אנשים מתבטאים, ודרך כלל זה לא מונופול של מחנה אחד, בכל המחנות זה קיים. היא פשוט, מבחינת דציבלים פי 10 ממה שהיה לפני רצח רבין. כאשר, עכשיו, וכשאנחנו באים נניח לאנשי שמאל ואומרים, למה אתם מתבטאים ככה, זה הרי מסוכן, הם אומרים, הרי ברור שאנחנו ציבור כזה, שלא יצא מאיתנו בן אדם אלים, או שעשה אווירה. מכיר את הטענות האלה, נכון? ויכול להיות שהם צודקים עד שתהיה פעם ראשונה. כי בסופו של דבר, כשאתה חי בחיי ריבונות ומדינה מפותחת ורבת אנשים, בסופו של דבר, גם כשאתה לא מתכוון לדברים שאתה אומר, מישהו עשוי כאילו לאחד דברים האלה ברצינות. פצצת תאורה נגיד. נכון. עכשיו, אבל בוא נאמר כך, אז הדברים האלה, אבל שוב, זה לא מונופול של מחנה אחד, אבל הדברים האלה, הם באיזשהו שלב עלולים לצאת משליטה. עכשיו, יש לי איזה ידיד שחי לא מעט שנים בחול, הוא בן אדם, בוא נאמר, לא קיצוני בשום דרך בדעותיו, והוא אומר, אני קורא מה שנאמר בישראל, אני מתחיל לפחד, שכאילו, חברה על סף של מלחמת אזרחים. אני אומר, אני רוצה קצת להרגיע, כי צריך, כשאני בשיחות יומיומיות, סתם, באינטראקציה סטנדרטית, זה לא נראה כך כמו שזה נראה בתקשורת או בטוויטר. אבל אנחנו לא יודעים מתי פתאום הדבר הזה, אנחנו לא נוכל להרגיש בזמן האמת כשזה יחלחל עד כך, שהקיר יהיה כל כך גדול, שזה בעצם יקבל איזושהי צורה אלימה. אין לנו דרך לחזות את זה, אבל אני חושב שפשוט להמשיך בסוג כזה של סיר זה די בלתי אחראי. כן, זה ללכת על צוק, זה כמו שהקואליציה תמיד מרגישה חזקה עד שהיא פתאום מתפרקת. נכון. נגיד לפני חוק ישראל היום, שלפיד ובנט והובילו, אז הקואליציה הזאת נראתה שעומדת לשבת עוד הרבה זמן נגד החרדים וזה, והיה שיתוף אינטרסים, ופתאום ברגע אחד נתניהו פירק. והקואליציה האחרונה של ממשלת השינוי, זה הייתה כל הזמן עם ריבים, ושיקלי כל הזמן עשה להם שם צרות, ופתאום יום אחד גם סילמן עברה צד. זאת אומרת, הדברים מאוד שבירים. וזה נכון, וגם יש תמיד נציאה לאנשים שיש להם בידיהם כוח עכשיו, אז איך שהם שוכחים שבעוד שנה הם עלולים לאבד את הכוח הזה. אז הם מתנהגים כאילו אין מחר, בלי איזושהי ראייה לטווח רחוק. אז כל הדברים, אז לכן אני חושב שכל העניין של הגירה הוא באמת סוג של הטרלה או מין פוזה, אבל עצם הווליום של דיבור בכלל על דברים האלה, והנרמול של שיח יש לנו נרמול של שיח של מלחמת אזרחים בחברה.
או שיח של מהפכה, או שיח, לא משנה מה. בסופו של דבר, ברגע שזה מתנרמל, מתישהו זה גם מתרגם למציאות. אנחנו עדיין לא הגענו לשלב הזה, אבל אם אנחנו לא נהיה מודעים לזה, בסופו של דבר זה יגיע ואף אחד לא ינצח במלחמת אזרחים כזאת. זאת אומרת, מלחמת אזרחים שהייתה לנו לפני, כאילו מין דימוי, מין תרגול שלה לפני 7 באוקטובר, יש לו קשר למה שקרה ב7 באוקטובר. כן? אז זה די ברור שאם אנחנו נגיע לאיזשהו סכסוך אזרחי מאוד משמעותי, בסופו של דבר האויבים התנפלו עלינו. לכן דרך כלל אני לא מפחד כל כך מדיקטטורות אצלנו מכל סוג, מכיוון שאני יודע שעד שנספיק להקים דיקטטורות כבר ישמידו אותנו. אין לנו פריבילגיה של 2 אוקיינוסים. נכון, אז כאילו זה פשוט ככה, אנשים שחותרים לסכסוך אזרחי מכל סוג, בסופו של דבר הם גם חותרים להשמדת מדינת ישראל. בנימה אופטימית ולקריאה ליותר אחריות ומתינות בשיח הישראלי, פרופסור אפרים פודוקסיק, תודה רבה. תודה לך. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.